כשלא מרגישים תנועות. הדברים שעולים לראש זה ישר שהעובר במצוקה. זה ישר להתקשר, לחפש רופא, זה ישר להתקשר למוקד החיות. החוסר ידיעה הזאת, זה פשוט לא הרגשה נעימה. איתה, כל פעם שזה משהו, הרגשתי איזה שביב אחד של לחץ, פשוט הפעלתי את האוטרסאונד בפולסן מור. זה משהו שיכול לעזור לאישה להירגע ולהציל חיים, כמו שקרה לנו. פלסמון זו חברה שמתעסקת באולטרסאונד, בעיקר לסקור נשים הריוניות. ברגע שהמכשיר נמצא זמין בידיים של האישה, היא יכולה לסרוק את עצמה מהבית, היא יכולה למעשה לצמצם זמן למציאה של בעיה אפשרית. המטופלת והרופא יכולים לשוחח ביניהם, הוא יכול לראות את הסריקה אונליין ולתת את האבחון, ולהגיד לה אם אכן יש בעיה או אין בעיה. אנחנו מעניקים כאן עוד רובד של מידע, של רוגע, לאישה ההריונית. לפני כ8.5 שנים, אשתי טלטלה אותי לפנות בוקר, גיסתנו אינה מרגישה את העובר, מה לעשות? אז הצעתי שהיא תשתה נס קפה עם 10 כפות סוכר, אחרי כמה שעות, שוב טלטלה אותי, אמרה שזה לא עוזר, מה עושים? אמרתי, לוקחים מונית וטסים לחדר מיון. בבוקר, היא אמרה לי, עשית כבר דברים כל כך מורכבים, אתה לא יכול לעשות משהו פשוט שכל אישה הריונית תקבל תשובה ומענה מיד? ושמעתי את זה וחשבתי שאפשר לעשות משהו קטן, פשוט, מבוסס אולטרסאונד, להצמיד אותו לטלפון הסלולרי ושייתן מענה. המענק הראשון שקיבלנו מרשות החדשנות היה למעשה לפתח את הטכנולוגיה. וכשסיימנו, עירבנו את כללית ויצרנו ניסוי פיילוט. שמעתי בפעם הראשונה על האולטרסאונד הביתי בפרסומת של כללית, אז החלטתי לרכוש אותו. יום אחד הרגשתי מיעוט תנועות, אז החלטתי לעשות סקירה בפולסן מור. בזמן שהייתי במקלחת, היו 3 שיחות שלא נענו, והתחלתי ללחץ. זה לא משהו שנעים לראות. ואחרי כמה דקות היה עוד שיחה. מעבר לצד השני, פרופסור רן אדר, הוא עבר על הסריקה, ואמר לי שהוא צופה מיעוט מי שפיר. אז פשוט לקחתי תיק ונסעתי לבד לבית חולים. וכשהרופא סוף סוף בדק אותי, הוא באמת אמר שיש מיעוט מי שפיר, והוא עשה לי זירוז טבעי, ואחרי שעה היא הייתה בחוץ. מי יודע מה היה קורה אם לא הייתי עושה את האולטרסאונד. היא יכלה לסבול מיעוט מי שפיר, הייתה יכולה להיכנס למצוקה. הרבה פעמים שואלים אותי, תגיד מה החברה עושה? אני אומר, החברה מתעסקת בחיים. אנחנו עובדים כאן על בעיות ששווה לפתור. להעצים נשים, להעצים את שירותי הרפואה, לאפשר רפואה נגישה יותר, והדברים האלה הם דברים ששווים את כל המאמץ ואת כל האתגרים שאנחנו פוגשים בדרך. הצלחה מטורפת. הצלחנו לחסוך 97% מהביקורים בבית חולים. גייסנו כ-56 מיליון דולר. GE השקיע כ-50 מיליון דולר בחברה. אנחנו מוכרים בישראל, התחלנו למכור באירופה, יש לנו מוצרים נוספים בקנה. אני חש תחושת סיפוק עצומה.